היי, מאזינים שלי, שנה טובה. שנה טובה, ונהוג לומר עכשיו גם גמר חתימה טובה. אני איתכם ב-103.6 FM עמנואל גד. כנסו ללינק היום ותשמעו תוכנית מדהימה ומרתקת עם שירים שמתאימים לאווירת תשרי. אנחנו נדבר על שמות שמתאימים לחגי תשרי, כמו תמר, כמו רימון ועוד שמות שיכולים להתאים והמשמעות שלהם. ויותר מכך, יש הרבה שלא יודעים וחושבים שמתענים ביום הכיפורים ולכן צמים. אז המילה צום נגזרה מתוך צמצום, צום, צמצום, אוקיי? אנחנו למעשה מצמצמים את האכילה שלנו. זה לא בא, הקבלה וחוכמת ותורת הקבלה לא באה לומר שנתענה ונסבול עד כדי חולי או משהו, ממש לא. זה ליצור ריקנות בפנים מהחומר, מהעינוגים והתענוגות של תאוות האוכל, ולהוריד בזה על מנת שנחוש את החשבון נפש ואת הריק שאנחנו צריכים למלא בתהיות, במחשבות שלנו לקראת השנה החדשה. נדבר על קרמה. הרבה אנשים חושבים שקרמה זה, איך לומר לכם, חטא ועונשו, או מצווה ועונש, וזה פחות. קרמה זה הזרעים שאנחנו זרענו, הפירות שלהם בכל זמן נתון הם הקרמה. הקרמה היא למעשה הפירות שהבשילו מהזרעים שאנחנו זרענו במעשינו, במחשבותינו. זוהי קרמה. ולכן יש זמן לקרמה וחשבון נפש, וגם לשמוע שירים טובים שגם מחברים אותנו. אז שכל אחד שתהיה לו חתימה טובה וקרמה טובה ושופר ועוד כל מיני ניואנסים קטנים שקשורים ליום הכיפורים שבא לכפר עלינו לטובה. שיתרבו זכויותינו ושנהיה באהבת חינם. שנה טובה, גמר חתימה טובה. 103.6 FM עמנואל גד.